ושוב, ברוכים הבאים לתוכנית קבלה מעשית אונליין. והפעם, כמו שאתם רואים, התוכנית מצולמת אצלי במרכז לקבלה מעשית בהוד השרון. ואנחנו לא נאבד זמן וניגש כבר לשאלה הראשונה. אני חייב לציין שנשלחו מאות שאלות מכל רחבי העולם, אז אני שמח שצופים בנו ובתוכנית שמעניינת אותנו. אוקיי, ניגש לשאלה הראשונה, שואלת אותנו אסתר. שלום יצחק, פניתי למישהו שטען שבעלי מחושף וסיפרתי לבעלי, הוא אמר שאני מדברת שטויות. בספר שלך קראתי שאדם מחושף לא יודע שהוא מחושף והכישוף מגן על עצמו. מה אני עושה במקרה כזה? ובכן, אסתר, אכן הכישוף מגן על עצמו, ובדרך כלל כשעושים את הכישוף בצורה מקצועית, אז גם קשה לשתף פעולה עם אותו אדם שהוא מחושף, כי הוא לא ישתף איתנו פעולה אף פעם. במקרים כאלה אנחנו צריכים לעשות את העבודה מחוץ לידיעה של המחושף. אנחנו נעזור לו וננקה אותו על ידי הרבה מאוד דברים שניתן לעשות. במקרה הזה שלך אני אמליץ לך על דבר שנקרא חותם שלמה, כדי להסיר ממנו את הכישוף. שמו ייכתב בתוך החותם בגואטית או בשפת מלאכים, לא בעברית, כדי שהוא לא יזהה את זה, כי מיד הוא ייצור התנגדות גם לזה. ואני מקווה שבעזרת השם, תוך 40 יום עד 60 יום, הוא יתחיל לחזור לעצמו לאט לאט. מאחר ונשאלנו את השאלה הזאת בנושא הכישוף, ואנחנו נמצאים במרכז לקבלה מעשית, אז אני אגלה לכם שיש לי דבר שנקרא מוזיאון קטן, לא גדול, שכולל בתוכו הרבה מאוד דברים מכל רחבי העולם. אני גם בנסיעותיי וגם אנשים שמכירים אותי ויודעים שאני אוסף את הדברים האלה, שולחים לי ממש מכל רחבי העולם. אם זה יפני, ואם זה אינדיאני, ואם זה אפריקאי, ואם זה ממש דרום אמריקאי מתקופת האינקאז והמאיה, ועד לוודו השחור שבאפריקה. ואני אעשה לכם היכרות עם המוזיאון הקטן הזה, וגם אני אסביר לכם על הכישוף, ועל חלק מהדברים שאני אוסף שם. ואם יש לכם דברים שאתם לא ממש יודעים מה זה, וזה סוג של משהו שמקושר לקבלה, מיסטיקה, או כל דבר אחר, אני אשמח לקבל אם תשלחו אליי. השאלה השנייה שנשלחה אלינו, נשלחה על ידי דפנה, והשאלה היא, שלום יצחק, פניתי לרב לפני כשנה בגלל בעיה זוגית, והוא נתן לי קמע שבינתיים לא עזר. באתר שלך כתוב שמותר לפתוח את הקמע, אבל אני מפחדת לעשות את זה. הרב אמר לי שאסור לפתוח את הקמע, אז מה אני עושה? אני מפחדת לזרוק ואני מפחדת לפתוח. ובכן דפנה, ראשית אני אסביר לך שכן מותר לפתוח קמעות. ואני גם אראה לך עכשיו את כל המכלול הגדול של האוסף של הקמעות הגנוזים, ואלה קמעות שנאמר עליהם גם שאסור לפתוח. אז אם מישהו אמר לך שאסור לפתוח קמע, כנראה שיש לו מה להסתיר. וכדאי כן לפתוח, וכמה שיותר מהר, את נושא הקמע. אני עוד מעט אסביר, כשאנחנו נגיע לפינה של הקמעות הגנוזים. שאלה שלישית שנשלחה אליי, נשלחה על ידי איילה, ואיילה כותבת, שלום יצחק, אני מנסה למכור את הבית ללא הצלחה כבר זמן רב. רבים מגיעים, מתלהבים, אומרים שיחזרו, ולא חוזרים. ובכן, איילה, בהרבה מקומות אנחנו נתקלים באנרגיות מאוד שליליות, שהבית מקרין מבלי שאנחנו נדע, למרות שהוא מאוד יפה והוא מאוד נחמד והוא מסודר טוב, והוא אכן מתאים לאלה שרוצים לקנות אותו. אבל האנרגיה, שהרבה פעמים אנחנו לא יכולים להסביר אותה, גורמת לנו להידחות מתוך הבית.
זה קורה בהרבה מקומות ובהרבה פעמים שאנחנו רוצים בכלל למכור נכסים או אוטו או כל מיני דברים כאלה. אנחנו יכולים מאוד להתלהב מזה וללכת ולא לחזור. יש תערובת שנקראת תערובת מסקוטה למכירת נכס או בית או כל דבר אחר. זאת תערובת שהיא מורכבת ממספר חומרים בשעות מסוימות, בימים מסוימים. ואני הייתי רוצה, מאחר ואנחנו נמצאים פה במרכז לקבלה הפעם, אז הייתי רוצה גם להדגים לכם איך פחות או יותר אנחנו עושים, וגם להכיר לכם את קודש הקודשים של המרכז, ששם נמצאים כל חומרי הקבלה שאני מביא ממרוקו. אני פעם או פעמיים בשנה נוסע למרוקו להביא את החומרים האותנטיים ביותר, כדי להישאר במסורת של הוריי ושל 4 דורות במשפחתי כבר. לא רוצה לקלקל, ואני נשאר עקבי בדברים, ולכן אני גם נוסע עד מרוקו הרחוקה כדי להביא את זה. אז אני אדגים ואני אראה איך מכינים את התערובת שנקראת מסקוטה, תערובת מסקוטה למכירת בית או נכס. עכשיו אנחנו נצא למרכז כדי להכיר את כל הדברים שדיברנו עליהם מקודם, וגם להציג את המקום. טוב, אסתר, אז כפי שהסברתי לך קודם, אני מראה כאן את המוזיאון הקטן והצנוע לדברי, נקרא לזה גם קדושה וגם טומאה, וזה משהו שהוא נשלח אליי מכל העולם. זה אוסף שאני כבר הרבה מאוד שנים אוסף. יש כאן גם דברים שקשורים לבודו, גם לכישוף, גם ליהדות, גם לדברים שהם אינדיאנים ואמונות יפניות וכל, כמעט מכל מקום בעולם ניתן כאן למצוא דברים שהם או אמונות תפלות או סגולות או חפצים שמשמשים אותנו לטקסים כאלה ואחרים. השאלות שלך הם היו בנושא הכישוף, אז אני אציג מספר דברים פה, והדבר הברור שכולם מכירים זה הוודו. יש לנו כאן בובות של וודו, מספר בובות. גם למעלה כאן אנחנו רואים בובות שהן נקרא לזה לטקסים השחורים, מה שאנחנו מכירים מהסרטים, בובות שדוקרים אותן וכולי. אבל אני צריך לציין שבעצם בתחילת המאה ה-18 הגיעה דת הוודו אל ארצות הברית והתמקמה בניו אורלינס. משם זה התחיל להתפתח, אבל הכירו לצערנו בהוליווד רק את הצדדים השליליים של הדת הזאת, שזה לדקור כל מיני בובות למיניהם. כאשר בעצם הדת הזו היא מאוד רחבה ויש בה המון דברים חיוביים, היא בעצם באה כדי לעזור הרבה. הכישוף שנעשה לבעלך, כמו שאמרתי, זה סוג של כישוף שנעשה בקבורה, לכן הוא לא מאמין במה שנעשה לו. לא רק שהוא לא מאמין, הכישוף מגן על עצמו, גם בספרים שלי אני כותב את זה, הכישוף מגן על עצמו. אותו בן אדם לא ירצה לשתף פעולה בשום פנים ואופן עם אף אחד כדי להסיר את הכישוף הזה. למרות שהוא בעצמו יכול לטעון שההתנהגות שלו זאת לא ההתנהגות ממש שהוא רוצה, או שהוא מבטיח דברים ולא מקיים, או שהוא מבטיח לחזור, מה שנקרא, בהתנהגותו אחורה, והוא גם לא חוזר. הכישוף שומר על עצמו. כאשר עושים כישוף שהוא באמת מקצועי נקרא לזה, למרות שזה שלילי, אז הכישוף שומר על עצמו, ולכן אל תתפלי כשאת מציגה לפניו את העובדות, והוא אומר לך שזה שטויות ושאין כזה דבר. ברוב המקרים כשאדם מתעורר מתוך כישוף, אז הוא תופס את הראש ואומר, אוי, איך עשיתי כאלה דברים? איך בכלל התנהגתי ככה? איך פתאום עזבתי את הילדים שאני כל כך אוהב, את האישה ואת הבית ואת כל מה שהיה לי, והלכתי אחרי מישהי שבכלל אני אפילו לא מכיר אותה.
זה בדרך כלל התגובה של הכישוף. אז כמו שאמרתי, אני מראה כאן את הנושא הזה של המוזיאון. אני אציג עוד מספר דברים. יש כאן נשל של נחש שמשמש בקבלה לכמה דברים. אחד זה לחבר בין בני זוג. השאלה מה אנחנו עושים עם הנשל, כי צריכים לכתוב קלף ולהכניס פנימה וכולי. יש כאלה שמשתמשים עם זה לפרנסה, נשל של נחש. יש לנו כאן הרבה אבנים מאבנים שונים. יש לנו כאן גם סגולה יפנית למציאת בן זוג, וזה איבר זכרי שהאישה לוקחת איתה, נושאת איתה לכל מקום, ועל פי האמונה היפנית היא גם תמצא מהר מאוד בן זוג. יש כאן נרות שחורים שמשמשים לכל מיני טקסים למיניהם. זה הצד הפחות או יותר שלילי של העולם. למרות שיש כאן חומרים אינדיאניים שהם גם משמשים לטוב. יש כאן לדוגמה שמן נחשים. שמן שמשמש לחבר בין בני זוג. יכול אולי להיות שזה בא מתוך הנחש שפיתה את חווה והיא פיתתה את האדם, ככה שאולי השמן הזה משמש. אבל אני יודע שהאינדיאנים משתמשים עם זה. יש כאן כל מיני חומרים שהם חומרים שבאים להעצים את היכולות הרוחניות שלנו אם משתמשים בהם. אם קצת אני אזוז לפה, אנחנו נראה שזה הצד של היהדות. יש כאן קמעות שכתובים באמהרית, קמעות בערבית, קמעות בעברית. כל הקמעות כאן כתובים על קלפים. יש כאן הרבה סגולות וחומרים שאני מביא ממרוקו. אלה חומרי הקבלה שבהם אני עושה שימוש. כל החומרים האלה יש להם דרכים וצורות של ערבוב, זמנים מאוד ייחודיים וספציפיים. יש כאן מגילות שכתובות, יש כאן אפילו מזוזה, שכמו שאנחנו יודעים, היא סגולה לשמירה על הבית, וכל יהודי כמובן ישים מזוזה בביתו. מכאן אנחנו יכולים קצת לנדוד אל הצד הזה. פה יש לנו את הנוצות שכותבים איתם, קולמוסים, קסתות, כל מיני צורות של קסתות שכתבו, חלקם מאוד עתיקים וחלקם די חדשים. יש לנו כוסות לסגולה עם שמות מלאכים, כוסות מכסף עם שמות מלאכים שטוענים שזה לסגולה. כאשר אנחנו יוצקים פנים היין ושותים, אז כביכול נותן לנו התעלות רוחנית. יש לנו כאן קטורות אינדיאניות, שזה לאהבה, לפרנסה, לטיהור הבית. אם אנחנו מדליקים את הקטורת למשל של האהבה בבית, אז זה מעצים את האהבה בין בני הבית, או בין בני הזוג. יש כאן קטורת נגד העין הרע, שגם אם אנחנו מדליקים אותה, אז זה מטהר העין הרע מן הבית. כמו שאמרתי, אלה באים מעמים שונים, זה אמונות שונות. אני פועל רק על פי הקבלה, וזה המוזיאון שהוא, עד כמה שאני יודע, אין שני לו בארץ, אין בשום מקום מישהו שאסף את הדברים האלה בצורה כל כך עקבית כמוני. זה חלק מהדברים האלה הם תחביב גם. יש לנו כאן לדוגמה נמלי אש, שבאפריקה מאמינים שמי ששמים לו נמלי אש בבית, הורסים לו את הבית. זאת אומרת, בגלל שהנמלים הם אוכלים כל דבר ומזיקים, אז יש את האמונה הזאת שאם אנחנו לוקחים מספר נמלי אש וטומנים לאדם בביתו, זה יביא הרס בביתו. אני לא בטוח, אבל זה חלק מהאמונה ולכן זה מופיע פה במוזיאון. כמובן שיש עשרות דברים כאן, לכל דבר יש את הסיפור שלו. נכנסתי לזה כי רציתי להסביר פשוט את נושא הכישוף, וכמו שאמרתי, אפשר לטפל בכישוף הזה, אפשר לעזור לבן הזוג שלך גם מבלי שהוא ידע. אפשר לנקות אותו, לטהר אותו מזה, וברגע שהוא מתעורר, אז אני מניח שהוא יחזור לעצמו ויגיד, אוי, איך לא ראיתי שאני נמצא במקום לא נכון. ובכן דפנה, אחרי שעניתי לך על השאלה,
אני אפתח מעט את נושא הקמעות גם לכולם, וכדי שיבינו פשוט. ראשית, קמע, מותר לכל בעל קמע לפתוח את הקמע שלו. אין כזה דבר, אסור לפתוח את הקמע. אין בפנים מישהו שהוא יברח. לכן מותר לפתוח את הקמע. אולי אנחנו לא נצליח לקרוא מה כתוב שם, כי זה כתוב בשפה שאנחנו לא מבינים, יכול להיות שזה בגואטית או בכתב מלאכים או בכל כתב. זה לא משנה. את השם שלנו, שם האמא או תאריך הלידה, אנחנו צריכים לוודא שאכן כתוב. ראשית, אין שום דבר כזה שאוסר עלינו לפתוח. אנחנו בעלי הקמע. לכן מותר לנו לפתוח את הקמע. זה הדבר הראשון מה שנקרא, קשור לקמעות האישיים של כל אחד ואחד. מה הדין של קמע? ראשית, קמע צריכה להיות כתובה על קלף, לא על ניירות ולא על שום חומר אחר. רק על קלף. צריך להיות כתוב בדיו כשרה, ולא בעט או בטוש או בעיפרון או בהרבה מאוד דברים שאני נתקלתי, ועוד מעט אני גם אראה לכם. הקמע צריכה להיכתב על פי מועדים. זאת אומרת, יש הלכות ודינים בנושא קמעות. אי אפשר לקחת נייר, לכתוב עליו, או קלף ולכתוב על המקום ולתת לבן אדם. זה לא עובד ככה. צריך להוציא את מועדי הכתיבה מתוך השם, שם האמא ותאריך הלידה. כמו נגיד שוחט, חייב להיות מקצועי ולדעת בדיוק מה הוא עושה, ולא כל מי שיש לו סכין יכול להיות שוחט. אותו דבר כותב קמעות. אם יש לו קולמוס והוא יודע לכתוב, זה עדיין לא אומר שהוא יודע לכתוב קמעות. הוא צריך לדעת את ההלכות והדינים של הכתיבה. יש לזה זמנים מיוחדים, יש לזה שעות מיוחדות. יש לנו הרבה דברים מסביב לפני שאנחנו נותנים קמע. יש קמעות שלוקח חודש לכתוב, יש קמעות שלוקח 3 חודשים לכתוב. השאלה היא איך בעל המקצוע יודע לעשות את העבודה שלו. ובכן, נושא נוסף של קמעות, כמו שאמרתי, כל אחד יפתח את הקמע, יסתכל. אין כזה דבר קמעות שלוקחים איזה A4, מצלמים, מקפלים ונותנים. מצד שני, אנחנו צריכים גם לציין שאדם שמכין לעצמו את הקמע, לא מישהו שהולכים אליו, הוא יכול להכין לעצמו קמע או סגולה על כל חומר שהוא רוצה. בן אדם יכול לכתוב לעצמו קמע על נייר, על עלה, על כל דבר שהוא רוצה. אם זה אישי, אין עם זה שום בעיה וזה כשר למהדרין. אם אנחנו כותבים למישהו אחר, זה כבר נושא אחר, זה כבר מה שנקרא, צריך בעל מקצוע לנושא הזה. הרבה עשרות ומאות קמעות או כל מיני סגולות פסולים שמגיעים אליי במהלך החודש, אני מקבל אותם, פוסל חלקם, כי לפעמים יש שמות בתוך הקמעות, צריך לגזור את זה ולהוציא את השמות מתוך הקמעות, כי הגניזה זה בעצם קבורה. זה נקבר בבית קברות, כמו שקוברים אדם שהלך לעולמו, גם קוברים דברי קודש שהם פסולים לשימוש. אז כשאני מקבל קמעות, אני פוסל פשוט את השמות שמצוינים בפנים, ואז אני גונז את זה. אני מקבל, כמו שאמרתי, מאות בחודש מכל העולם. כמעט ואין נקודה על כדור הארץ שלא נשלחו אולי קמעות משם, שראו את התוכנית דרך האינטרנט, הרי אנחנו גלובליים. ולכן, כמו שאמרתי, את יכולה לפתוח את הקמע, לראות את הקמע. אין כזה דבר שאסור לפתוח. אם מישהו אמר לכם שאסור, דעו שכנראה מוסתר משהו שם. וכשאני אומר מוסתר, אז אני אומר משהו לא כשר. יכול להיות סתם נייר. אני נתקלתי בהמון דברים שאין בהם שום דבר, כלום. סתם נייר מקופל עם הרבה נייר דבק, עם הרבה עטיפה, וכשפתחתי את הכל לא היה בפנים שום דבר. ממש כלום. בושה לתת כזה דבר. אבל מה לעשות? יש כאלה שגם מחלקים כאלה דברים, או שסתם קשקושים, או שסתם על ניירות. לפתוח, להסתכל שזה אכן קמע, שזה אכן נעשה כמו שצריך. אם יש לכם שאלות, אפשר לפנות אליי לאתר, בית הרוחות, אין שום בעיה. לתאר לי בכמה מילים מה יש לכם, אני אשתדל לענות ולהסביר אם זה בסדר, לא בסדר, ואם יש צורך אפשר לשלוח גם תמונה.
ואם זה פסול, אז בכלל אפשר לשלוח את זה אליי ואני אגנוז את זה, או להניח את זה בכל בית הכנסת, הם יודעים לגנוז את זה לבד, לא צריכים יותר מזה. עכשיו אני אציג לכם כמה סוגים של קמעות שהגיעו אליי, כדי שתראו פחות או יותר במה מדובר. ובכן, זה חלק מאוד קטן, כי אני בדרך כלל גונז די מהר, פעם בחודש לפחות, וכמו שאתם רואים כאן, אז זה מתחיל קודם כל בכל מיני ניירות כאלה שמצולמות, ולא רק מצולמות, קודם כל כתוב לא תעשה לך פסל בכל תמונה, כמו שדיברנו כבר פעם, וזה תמונה. שנית, אי אפשר לקרוא את זה בכלל, וכל התורה כולה נפסלת על קוצו של יוד. אז לא נותנים כזה דבר, זה לא קמע קודם, זה סתם משהו שהוא מצולם ופסול. אותו דבר, הדבר הזה שאנשים מקבלים והוא מגולגל, ופה יש לנו איזה מישהו שהחליט שהוא שווה דולר, אני לא יודע למה הוא לא עשה את זה על $100, הוא לא היה שווה יותר, אבל סתם איזה רב ששם את פניו על דולר, אני לא מבין אפילו בכלל איך הגענו לרמה כזאת, על זה אני אומר אלוהים ישמור, אוקיי? תמונות של רבנים שאנחנו לוקחים איתנו, אנחנו פוסלים אותם, כי זה גם דברים שהם אסורים, דברים שהם כתובים בצורה כזאת, זה נכתב על קלף כמו שאתם רואים, אבל לצערי הרב זה נכתב בטוש, ככה וגם השם לא ברור, אז ככה שגם זה נחשב לפסול. ספרי קודש שהם קרועים, זה גם דברים שהם נחשבים לפסולים. קמעות שנכתבים על ניירות כמו שאתם רואים, סתם דף חשבון, לקחו, כתבו, אם כבר בן אדם משקיע, לפחות תשקיע מה שצריך להשקיע. כל התהילים הקטנים האלה עם התמונות, אלה דברים פסולים. כל אלה שכביכול נחשבים לברכות, אלה דברים שהם פסולים. יש כאן הרבה מאוד ניירת כמו שאתם רואים, הנה יש לכם כאן גם כל מיני דברים שהם פסולים, גם על ניירות, דברים שאנחנו מקבלים אותם סגורים הרמטית, אלה בדרך כלל דברים שבפנים, זה אני מכיר במקרה, יש בפנים נייר מגולגל שצולם מספר תורה, לוקחים ספר תורה, מצלמים דף, מקפלים ושמים בפנים, כל מיני כאלה שחושבים שזה סגולה, זה ממש לא, כי זה סתם נייר. לכן, כמו שאתם רואים, שולחים לי מכל העולם עשרות תליונים, שאף אחד לא יכול לדעת מה יש בפנים, לפתוח ולהסתכל. שאתם קונים, קודם כל כשאנחנו קונים דבר כזה, אתם לא יכולים לקנות קמע. קמע אי אפשר לקנות, קמע צריכים לכתוב באופן אישי לאותו בן אדם על אותה בעיה ספציפית שהוא מבקש. אם קניתם משהו באיזה עמוקה או בכל מיני מקומות כאלה, זה נקרא סגולה, ואין בה שום דבר שמשייך אותה אליכם. ככה שזה משהו שהוא פשוט פסול מרשיתו. אז בהתחלה אתם יכולים כבר לשלוח את זה לגניזה, אותו דבר כאלה, שפתאום אנשים באים ומדביקים, יש כאן לפחות חתולים יפים, מדביקים ותולים את זה בבית. זה פשוט מדהים לחשוב לאן הגענו באמונה שלנו בדברים האלה. כמובן שיש כאן עוד הרבה מאוד דברים, אבל אנחנו לא נתחיל כל דבר ודבר לשלוף, כי בעיקרון הכל חוזר על עצמו, והכל חוזר להיות אותו דבר. כמו שאמרתי, מחלקים ברכות, ברכת הבית, זה נראה, אתם רואים? זה פרסומת למפלגה. כאילו, מה, אנחנו צריכים לברך את הבית שלנו עם המפלגה? ואם אני לא בוחר במפלגה הזאת, אז הבית שלי לא יהיה מבורך? למה מתנים ברכת בית עם פרסומת למפלגה? זה אסור, זה להשתמש בתורה לתועלת אישית, וזה דבר שהוא אסור, על פי דין. אבל, כמו שאמרתי, יש כאן עשרות כאלה, ולכן, לצערי הרב, או לשמחתי, הם נשלחים לגניזה, אבל לצערי רבים לוקחים ומשתמשים בזה, ואחר כך הם שואלים את עצמם, למה לא מצליח לי כלום? אוקיי, אז כמו שאמרתי, תערובת מסקוטה היא חומר שמיועד לזרז מחירה של נכס, בית, אוטו, או כל דבר שאנחנו רוצים למכור אותו, כמובן בגבולות מחיר ההיגיון, ולא לבקש $1,000,000 על דבר שהוא שווה פחות. וזאת היא המסקוטה, תערובת המסקוטה.
ובואו נראה איך מכינים אותה גם. ברוכים הבאים אל קודש הקודשים של המרכז לקבלה מעשית, המקום שבו כל החומרי קבלה, כמעט כל חומרי הקבלה מתנקזים, ומפה אני בונה את כל התערובות ואת כל הדברים שאנחנו צריכים כדי לענות על דרישות או לפתור בעיות לאנשים. כמו שאמרתי, אני אדגים איך אני מכין את תערובת המסקוטה למכירת נכס, בית, אוטו, כל מיני דברים שאנחנו רוצים להיפטר מהם, נקרא לזה במרכאות, או שהם מתעכבים, או שזה לא מצליח, או שבאים אנשים ורואים את הדירה ומתלהבים ממנה ואחר כך הולכים ולא חוזרים, או כאלה שממש אנחנו בטוחים שהם קונים את הבית ואופ, פתאום הם הלכו והתחרטו. אז לפני שאני אתחיל להכין את התערובת, אני אסביר בכמה מילים פה כל החומרים. חלקם יכול מאוד להיות שאתם מכירים גם. אם אנחנו נראה לדוגמה את הציפור, רבים שם שעוסקים בתחום החומרי קבלה, או שמתעסקים עם קבליסטים או מיסטיקנים, מכירים ומשתמשים. יש לנו פה את הג'לל הטהור שאנחנו מכירים. גם, אני מדבר רק על דברים שמכירים אחרים. יש את הג'לל אדום, יש מסקוטה צהובה, יש הרבה מאוד חומרים כאן, כמו שאתם רואים, מעמבר ועד תערובת בסיסית להרבה מאוד חומרים אחרים. יש פה את הקיברית שמשמש גם בדרך כלל לדברים שהם כלולים בתוכם פרדות, או דברים להרחיק אחד מהשני, אז החומר הזה משמש. יש לנו כאן הרבה מאוד תערובות שכבר באים כתערובת, את המסקוטה לפרנסה וכו'. לא נפרט כל דבר ודבר, אבל זה פחות או יותר כמו שאתם רואים. ועכשיו אני אכין את התערובת שהיא בעצם התערובת מסקוטה למכירת הנכס. ועכשיו אנחנו נביא גם את המסקוטה זהב, שהיא החשובה ביותר כאן בתערובת. שתי חומרים נוספים חסרים כאן, וכמובן מועד מאוד מדויק של התערובת הזאת, ההכנה שלה. בסופה היא נראית כך. זה התערובת מסקוטה, ככה מקבלים את זה, ואת הוראות השימוש גם מקבלים עם זה. ההכנה, כמו שאמרתי, היא במועד מסוים, אנחנו רק הדגמנו הצורה של הכנה, חסרים כאן עוד שתי חומרים, וזו התערובת מסקוטה.